מוצא שבת יש עניין גדול לעשות סעודה רביעית, קוראים לזה מלווה מלכה. אפילו אם יוצא יום כיפור בשבת, במוצא שבת עושים סעודה רביעית. היא לא רביעית, לא היה שלוש סעודות, היה ביום כיפור, שבת יום כיפור. אבל זה מלווה מלכה, אומר הרב קוק, מלווים את המלכה גם אם לא היה שלוש סעודות. וראוי מאוד להקפיד בסעודה הזאת. אמנם היא לא חובה כמו שלוש סעודות, כתוב בראשונים שהיא רשות, היא לא חיוב, אבל זו סעודה מאוד מאוד חשובה. אומר הרב קוק, שעושים סעודה רביעית, נותנים קדושה מהשבת לכל המאכלים של יום חול, שלא ישלוט בזה דברים טמאים, שלא ישלוט בזה סתרה אחרה. באים לרב קוק אנשים, הרב, אני לא יכול לעשות סעודה רביעית, קשה לי. אומר הרב קוק, אתה לא יכול לאכול לחם? עדיף לחם, אתה לא יכול? תאכל אפילו תמר אחד שיש בו כזית, יש אומרים במשנה תמר יש עליו ברכת המזון. הלכה לא כך, אבל תמר זה חשוב. תאכל עוגה שיש בה כזית, זה דבר גדול. הכי טוב לאכול ישר אחרי ההבדלה. כמו שעושים קידוש, עושים סעודה, ככה ההבדלה מיד מלווה מלכה. הוצאנו את השבת בהבדלה, מלווה מלכה. הרב קוק שנים היה עושה הבדלה, מיד מלווה מלכה. שתיים בלילה היה הבדלה. או בבוקר ביום ראשון עושה הבדלה לפעמים, מיד אחרי זה מלווה מלכה. חשוב מאוד, זה סעודת דוד המלך עליו השלום, ומי שמקפיד בסעודה הזאת, בפרט אישה, יש לה סגולה גדולה, שיהיה לה לידה קלה, ככה אומר רבי אלימלך מליז'נסק.